8 באוקטובר 23, זה מבזק מיוחד ביום השני לאסון שמחת תורה, ביום השני למלחמה. זה מבזק שמופנה קודם כל ללפיד וגנץ, שמדברים על הקמת ממשלת חירום יחד עם נתניהו. לפיד מציע הרכב מצומצם בראשות נתניהו, וגנץ הודיע הערב שהוא מוכן להצטרף להרכב הממשלה הנוכחי בראשות נתניהו. איך כל אחד מהרעיונות האלה נשמע למישהו הגיוני? לפיד וגנץ, נתניהו הוא האחראי המרכזי לאסון, הוא האחראי למחיר הנורא שמשלם העם שלנו ולהיקף הזוועות שלעולם לא נצליח להקל. הוא האחראי. נתניהו החליש את הצבא, פגע בחוסן הלאומי, התעלם מאזהרות ראשי מערכות הביטחון, שיקר לציבור, הסתיר נתונים, סירב להיפגש עם הרמטכ"ל, פיטר שר ביטחון, חיזק את החמאס, הכניס פירומנים קיצוניים לממשלה ושם את האינטרס האישי שלו להימלט ממשפט וכלא מעל ביטחון המדינה ואזרחיה. ועל זה העם עכשיו משלם בדם, בזוועות ובאימה. אז אתם מציעים שהוא זה שימשיך לנהל את המערכה הגורלית הזאת? והאיש שאתם מציעים לחבור אליו בממשלת אחדות מצומצמת יותר או פחות, הוא לא רק אחראי לאסון הזה, הוא כבר מנהל אותו באופן כושל בכל תחום ובכל זירה. הציוד חסר, אין הסעות, אין ארגון, יש כאוס. האזרחים מופקרים. בשתיקתו נתניהו גם אחראי לשיח הרעיל, נגד חיילי צה"ל, נגד המפקדים, ולפגיעה במורל ובחוסן הלאומי. ובמעשים שלו הוא ימשיך לדרדר עוד את ביטחון המדינה. ולכן נתניהו הוא האיש האחרון שיכול לנהל את המערכה. כל דקה שהוא על ההגה היא סכנת נפשות. לפיד וגנץ, אתם צריכים לתבוע מנתניהו להתפטר, לפנות את הכיסא שלו, לאנשים אחראיים, מקצועיים ומנוסים שלא עסוקים בעצמם, אלא במדינה. רק אנשים אחראיים יוכלו להחזיר את הביטחון לאזרחים, להחזיר את השבויים ואת החטופים, ולהרים אותנו מההריסות. לפיד וגנץ, ההיסטוריה שמה אתכם בתפקיד גורלי, שאסור לכם לעשות בו טעויות. מרחב הטעויות נגמר. ראינו מה היה בקורונה עם הכניסה שלך גנץ מתחת לאלונקה. ראינו מה היה בחודשים האחרונים כשניהלתם הידברות עם נתניהו. בכל פעם ששמחתם עליו הוא הפר כל הבטחה, פעל למען עצמו ופגע באינטרסים של המדינה שוב ושוב. אסור לנתניהו להישאר עוד דקה על ההגה ואסור לכם לעזור לו להישאר שם. אם אתם חושבים שאם אתם תהיו לידו, אז אתם תוכלו לשלוט בקבלת ההחלטות שלו. אז אתם תמימים במקרה הטוב, ולא למדתם כלום. הוא הרי יהיה הפוסק האחרון בכל החלטה, אבל בדרך הוא ישתמש בכם כדי לקבל לגיטימציה, ואתם תהפכו לאליבי שלו לאסון הנורא שרק יתרחב כתוצאה מההחלטות שהוא עכשיו יקבל. אתם לא תשפיעו באמת. הוא הרי יעטל בכם, ישתמש בכם, ינצל אתכם, וימשיך לפעול למען טובתו האישית. והאזרחים ישלמו בעוד דם. ולכן לפיד וגנץ, זה הרגע לתבוע פומבית מנתניהו להתפטר. ישכנעו את חברי הקואליציה השפויים שנותרו לפזר יחד איתכם את ממשלת הבלהות הזאת, אחרת הדם יהיה על ידיהם. ותקימו ממשלת חירום מצומצמת ומקצועית ללא נתניהו וללא בן גביר, סמוטריץ' והקיצונים. ממשלת החירום תהיה מופקדת על ניהול המערכה, והיא תהיה ממשלת מעבר עד לבחירות שתקבעו לערוך זמן קצר אחרי שתסתיים המלחמה. האחריות ההיסטורית שמונחת על כתפיכם עכשיו, גנץ ולפיד, אינה סלחנית. והאחריות הזאת לא פתוחה לפשרות בכל הנוגע לביטחון של המדינה. מי שמהווה סכנה למדינה, חובה שיורחק מהגה המדינה. זה פשוט. וזאת הדרך להצלת המדינה, זאת הדרך להשבת הביטחון. רוב הציבור יתייצב מאחוריכם. לפיד וגנץ, אל תחברו לנתניהו, תעיפו את נתניהו, לטובת הביטחון של כולנו.